אהלן, היי, מה נשמע? בסדר. הכל טוב עם האינטרנט שלך היום? לא היו אירועים? בינתיים בסדר, הכל טוב. אני רואה שרעות ואפי פה, אז אשמח להגיד שלום. בדרך מנהיגה או משהו כזה. מה? אולי הם בדרך בנהיגה. יכול להיות. אני אכתוב רגע בקבוצה. קוראים לזה משהו תמונה. מעולה. אז וולקאם, איזה כיף, אנחנו עושים אתנחתא וקצת משחקים בתמונות וסרטים, אני מקווה שיהיה לכם אחר כך חשק לעשות עם זה משהו ולקייף. אז אני אראה לכם שני דברים חמודים, אחד GPT מיודענו, זה משכבר הימים, שאנחנו עושים איתו דברים מדי פעם ונהנים מאוד מהתוצרים, אז מיד אני משתפת מסך. זה רץ ברשת, בטח פגשתם את זה לפני, לא יודעת, חודש, אולי פחות, פוסטר כזה חמוד, שיש דמות קומיקס באמצע עם מרקם כזה של איור, ואפשר לבקש איזה איור שרוצים, באיזה סגנון שרוצים, ומסביב לדמות יש בעצם כיתוב, מה שאנחנו רוצים לשים זה באמת לבחירתנו, אנחנו יכולים להעלות טקסט שיש לנו כבר, ולשים, ענת את מטפלת בכל אלה שנכנסים, נכון? כן, כן, בטח. אז אם אתם תראו תכף את השיתוף, זה לוקח רגע, אז יש רואים, לנו רואים. פה, כן הנה, יש לנו פה אותי דמות באמצע, כי בחרתי להעלות תמונה שלי, אתם יכולים לעשות על זה איזה וריאציה שבא לכם, זה יכול להיות דמות מסיפור, מסרט, או זה משהו הומוריסטי, ומסביבה תכונות, תחביבים, או מה שאתם רוצים, הרבה פעמים אנשים שמים את זה ככה, במקום לדבר הרבה, פשוט שמים תמונה עם אייקונים, אז נעליים אדומות, הארון שלי כמעט רק מלא בדברים האלה, אז זה מאוד מאפיין אותי. אני העליתי במקרה הזה תמונה שלי, עם נעליים אדומות שבאותו רגע מדדתי בחנות, זו תמונה שמדדתי נעליים לפני החתונה עם הבת שלי, הלכנו לחנויות למדוד נעליים וזה, אז היה לי תמונה כזאת, העליתי אותה. ומסביב מה שעשיתי, יש לי דף קורות חיים כזה, די יבשושי, לא איזה משהו מי יודע כמה, אבל יש שם גם דברים של תחביב, ובעצם שני פריטים העליתי ל-GPT ונתתי לו פרומפט. את הפרומפט אני אתן לכם, ומה שתעשו, תצטרכו להעלות בעצם שני דברים, תמונה בגוף מלא או איך שאתם רוצים, או אפילו דמות מפורסמת, לא יודעת, איזה אישיות, להעלות אותה. במקרה הזה כדאי בגוף מלא, כי זה ההוראות של הקריקטורה, ואיזשהו טקסט, זה יכול להיות אפילו דף מוויקיפדיה על אותה הדמות, וליצור קומיקס שאתם יכולים לשלוט כמובן בטקסט של הפרומפט, ולהפחית דברים, להוסיף דברים, איך שתרצו. מה שאני אתן לכם עכשיו, כדי שתוכלו לתרגל, ואני אראה לכם מיד איך עושים את זה, שתוכלו לתרגל, אני נותנת לכם בעצם את הסדנה שלנו בדף דוקס, שתוכלו להעתיק את כל הפרומפט, אז אני שמה לכם את זה בצ'אט, איפה הצ'אט שלנו? פה. אני שמה לכם בצ'אט, אני גם אשים את זה בקבוצה של הוואטסאפ, שישמר לכם ולא ייעלם,
ומה שאתם עושים, פשוט מחפשים רגע, זה לוקח כמה רגעים, מחפשים איזושהי תמונה, ושמים את התמונה הזאת באיזה תיקייה שאתם מוצאים אותה, כן? שלא הולכת לכם לאיבוד. אז תשימו את זה בתמונות או איפשהו אחר, ותוכלו להביא אותה בקלות, הנה הדוקס. ואתם, אחרי שאתם מוצאים איזושהי תמונה, אתם או מנסחים או מביאים את הטקסט שנמצא מסביב. בתוך הפרומפט עצמו יש פה בעצם תיאור מה לעשות. תשתמש בתמונה בתור הוויז'ואל המרכזי, ואחר כך תשתמש בביוגרפיה או במה שכתוב שם כהטקסט שאתה מנסח בשביל הכיתוב. עכשיו זה לא היה לפני ש-GPT למד לכתוב סביר בעברית. בהתחלה היה לו המון שגיאות בעברית, אז אפשר לעשות את זה רק מרגע שהוא התחיל להיות ממש טוב בפוסטרים בעברית, ותיקחו את זה לכל העולמות שלכם. אפשר לעשות מצגות שהטקסט הוא בעברית, הכל אפשר לעשות עם התכונה הזאת. אז פה זה לקיץ, לכיף, אבל אפשר להשתמש בזה בכלל. ופה כתוב את הסטייל, אז אתם יכולים פה להתערב בזה ולכתוב משהו אחר, נכון? וכאן בסגנון של הציור גם כן יש שזה סקאץ', מגזין וינטאג' פאשן סקאץ'. אז אם אתם רוצים משהו אחר, פשוט תשנו את זה. ובכותרת גם הוא מבקש מהמכונה, הפרומפט הזה מבקש מהמכונה לכתוב את השם בצורה נכונה בעברית ועוד פרטים, ויש גם כותרת משנה. אז גם פה אפשר להתערב ולשנות. מה שאני מראה לכם עכשיו זה צעד צעד את כל הפרומפט, כדי שתוכלו להתערב ולשנות אותו. עכשיו, מה שיש מסביב, כתוב 8 עד 12 נקודות שנמצאות מסביב, אתם יכולים להחליט שזה 4 או 3 או כמה שאתם רוצים, ובעצם יש פה גם איזושהי הכוונה מה בערך לכתוב שם. אז זה גם כן מכוון למשהו על דמות, אז אתם יכולים גם את זה להתערב ולשנות. יש פה כמה מילים על הקומפוזיציה, הנה אני רואה שכבר מעתיקים, אז יש פה כמה מילים על הקומפוזיציה ודברים שהם חשובים, לא לעשות דברים מגוחכים, לא להעליב, אני חושבת שאת זה כדאי להשאיר, וגם האספקט רשיו, אתם יכולים להחליט, זה מיועד לפרסום ברשתות, אז אתם יכולים להחליט ולמחוק, לעשות או 4:5 או 9:16, 9:16 זה מאורך מאוד, 4:5 זה לאורך אבל לא מאוד מאורך, אז פשוט אתם מעתיקים ומדביקים, ואני מחכה לראות את התוצרים שלכם, אנחנו נחכה בסבלנות שאתם תשתעשעו ותעשו, ואנחנו כאן כדי לתת איזושהי עזרה. אפשר לשתף מסכים ולהראות אם למישהו לא מצליח משהו, אבל סך הכל זה די straight forward, שמים... מור, שאלה, אפשר שאלה לשאול אותך? כן, שבדרך כלל כשמתחילים לעבוד עם ה-Chat GPT הוא תמיד מציע כמה אופציות, create an image, משהו כזה, את מציעה משהו לבחור או סתם רגיל? אפשר להיכנס לאימג'ז, אפשר גם ככה סתם, הוא מבין ישר. הוא די מבין, ברגע שנותנים לו כזה פרומפט, הוא מבין שהוא צריך לעשות, מכיוון שעשו פה בעצם שילוב, זה גם מכונה מדברת, גם כותבת, גם מלחינה, גם עושה מלא דברים, אז אפשר גם ככה, ואפשר להיכנס לאימג'ז, איך שרוצים. פעם זה באמת היה שני דברים שונים. היה דל אי, זוכרים שהיה דל אי? מישהו זוכר את זה בכלל? זה היה קישור אחר. אבל לא, עכשיו הם חיברו את הכל. ג'מיני כותב שירים כי הם העתיקו את הכל מסונו. ככה זה כשאתה גוגל, אתה יכול לעשות דברים. אז זהו. זה העולם. עושים סרטים, אתם פשוט ב-GPT יכולים לעשות סרטים. פשוט. ככה העולם עכשיו. רגע. אז כשיהיה לכם איזה משהו נחמד להראות, אז אפשר לשתף, זה יהיה הקטע הנחמד של לשתף, אפשר גם בסוף לשתף דברים, מה שבא לכם. אחרי
החלק הקשה זה למצוא תמונה, אני יודעת. זה בדיוק מה שחשבתי. כן, שזה לכן כתבנו לכם מראש למצוא איזושהי תמונה. ומי שנוהג, נוהגת, הכל בסדר. אנחנו מקליטים לכם, יש לכם את הפרומפטים, הכל בסדר. לימור, אפשר שאלה? ברור. אותו פרומפט יעבוד גם בג'מיני נגיד? כן, בטח. אפילו רצוי לנסות כל דבר בכמה מכונות. וגילה. איפה אני רואה את הפרומפט? אני נכנסתי טיפה מאוחר ולא הספקתי לראות. אני אדביק אותו שוב. הדבקתי אותו בצ'אט, אבל מי שנכנס מאוחר הרי לא רואה את הצ'אט. כן, זהו, אני תוכלי לשים אותו, אני נכון? מודה אז לך. זה העניין, ומיד אני אדביק לכם את זה בקבוצה, ואז תוכלו תמיד למצוא את הנה, זה. אני מצוין. מחפשת את זה רגע, ואז... בעברית אבל לימור ההנחיה לא יכולה להיות, נכון? זה חייב להיות אנגלית? רצוי באנגלית, אבל לפי דעתי זה יעבוד גם בעברית. אבל זה מתורגם מניסיון, אנגלית עובד יותר טוב. עדיין. הנה, שמתי לכם בוואטסאפ, שיהיה לנו עם כולם, מי שרוצה שיעשה. אפשר גם דמויות היסטוריות, אפשר באמת לשחק עם זה בלי סוף. דמות עתידית, לא יודעת. לימור, איפה משנים את מה שבתוך הריבועים? בקומפוזישן? בבולט כן, כן, יש שם בולט כן, בקומפוזיציה. את הבולטים האלה אנחנו משנים, אוקיי. לא, את יכולה לשנות בכל מיני מקומות, גם base the notes on the persons, את יכולה לעשות במקום profession and expertise, את יכולה לכתוב משהו אחר, שבא לך. כן. נגיד אם זה דמות היסטורית, אז זה לא המינוחים הנכונים, אז אפשר לבחור מינוחים אחרים.
אני ביקשתי ממנו שעל סמך מה שהוא מכיר אותי, שיכניס את הפתקיות. נהדר. אבל אז את, כאילו, יש לך פחות שליטה. הוא מכיר אותך או לא? מצחיק, רוצה לשתף? אין בעיה. יש לי קטע. מה? בצ'אט GPT, אני העתקתי לשניהם, גם לג'מיני וגם לצ'אט GPT את הפרומפט שלך. בצ'אט GPT הוא בכלל לא התייחס למה שאת כתב, והוא כתב לפי מה שהוא מכיר אותי. וואו. והג'מיני, הייתי צריכה לשנות לו, לבקש ממנו לשנות. מעניין. לא, את צריכה להוסיף טקסט. את צריכה להוסיף לו קובץ, נגיד, או משהו. כן. לא, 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 זה עשה ככה. טוב, נחמד. סליחה. יוני, בהלם. הלם חיובי או הלם שלילי? הלם חיובי, כי הוא יצר מעצמו, חוץ מטעות באות בשם המשפחה שלי, הוא מכל ההיסטוריה, הוא פשוט כתב אותי מסביב. אני בהלם. את רוצה להראות? בשמחה, אפשר לשתף? בטח. רגע. גילה, את שיתפת את המסך שלך ולא ראינו את התמונה. אז כן, בגלל שהייתי עם שני מסכים וזה התפתל לי, אני תכף אוריד את אוקיי, אוקיי. אז בינתיים, הנה. אפי. זה הצ'אט. כ-30 יואו, מפקחים, זה יצא שליחות. יפה. זה לא היה, כאילו, העליתי תמונה מהחתונה של הבת שלי, אבל מנהלת מרכז הדרכה, לא אמרתי לו כלום. יוזמת מובילה תוכניות חדשנות, אסטרטגיה רואה רחוק, סדנות קורסים והדרכה, כ-30 מפקחים. זה מדהים. רפרנטית המסעות לפולין במחוז תל אביב. יואו. זה קטע ענק. טוב, מדהים. זהו. היה כזאת, אגב. לקחת ממשהו, הוא גם. נחמד. זה 2 ב-1. או, יפה. וזה ממוספר. כן. זה ממוספר. יפה. למה? כי אבל- בקובץ של הטקסט זה היה ממוספר? רגע. לא הכנסתי, לא, אבל אנחנו נתנו לו בהנחיה בין 8 ל-12, בין 8 הוא ל-8 מספר. ל-12. לא לכולם הוא ממספר, את יודעת? זה אז כן. לא יודעת, אצלי הוא מספר, אבל תסתכלו רגע, משהו שזה מעניין, הוא מספר לפי כאילו מהטייטל, מפקחת, מינהל חברה ונוער, הלב של החינוך הבלתי פורמלית, ואחר כך הוא המשיך עם הדברים האחרים. לפחות חוכמה והרבה משמעות זה גם הוא הכניס בסוף, זה גם טוב. אתם יודעים שאתם יכולים להמשיך לדבר איתו בשיחה ולהגיד לו, תהפוך את מספר... תשנה, תעשה. נכון. תשנה את זה, זה לא נכון ההיגוי, זה לא נכון, יש לך כן. דעת כתיב, ואז הוא יתקן. וגם, וגם- בגלל שזה תמונה, וגם יש לי כאן אפשרות לאדיט. כן, רק, אז אפשר לסמן, נגיד רק איפה שהוא טעה, ואז שם הוא יתקן. נכון. זה גם כן חדש. זה חדש מאוד. כן, כן, זה גם כן דבר חדש. שאני יכולה להגיב רק על חלק אחד. אפשר להראות את זה רגע? איך עושים את זה? כן. את רוצה לפתוח ולהראות? איך מסמנים משהו? פשוט יש עיפרון. כשפותחים את התמונה יש עיפרון. אני בג'ימיני עשיתי. איפה מסמנים בג'ימיני? בג'ימיני אני חושבת שאין את זה. אז אפשר להראות רגע בתוכנה השנייה? ב-GPT כן. גילה, את מראה? רגע, כן, זה עכשיו כשפתחתי איתכם אני רואה את זה. כן? כן, כל הזמן יש חידושים, באמת, זה מאוד מאפיין את המכונות. כל הזמן יש חידושים.
אני מגיעה, נגיד אם אני רוצה, שנייה, אני אצא אחורה. לחצתי פה על edit, יש לנו כאן, אצלך יש עריכה, וכשאני לוחצת edit יש לי אפשרות או להגיב על משהו, או לא, עוד לשנות. לפני כן, גילה, לא כן. רואים אצלך, לא, אז כאילו רואים אצלך מלא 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 יש משוכפל. הכפלה של זה, כי פתחת את זה כנראה יותר מפעם אחת, יש הכפלה. אוקיי. אז אם מישהו אחר רוצה להראות בינתיים, עד שאני אסתכל למה אצלי זה אני פשוט מוגבל. פתחתי משהו אחר עכשיו כדי להתקדם לקליף הבא. אני לא רוצה לשגע את המחשב שלי, כי לפעמים הוא לא רוצה. מישהו עוד רוצה לשתף? מה יצא לכם? רונית, יצא לך משהו יפה? אני עשיתי גם בג'ימיני וגם בצ'אט, ויצאו לי שני כיוונים עם אותו פרומפט, שני דברים שונים, באמת, תראי. וישר שלחתי לאבא שלי כדי שישמח, כי עבדתי על זה, על שלו דווקא היום. זה היה שווה, זה היה שווה. כן, לגמרי, אני מחכה לשמוע ממנו שהוא מרוצה ממה שיצא. אגב, אתם יכולים לשלוח בקבוצה, אפילו שהרבה לא הצליחו להיכנס, לפחות זה ייתן להם ככה ויז'ן, להסתכל על ההקלטה או אפילו על הקובץ ולנסות לעשות גם. אז ענת, את רוצה לשתף את אחד מהם? אני מוכנה להראות, אני לא יודעת אם אני אשתף, אני מאלה שקצת... להראות, כן, התכוונתי פה בזום. להראות, כן, בטח, רגע, אני יש אסגור. לנו פה דונלד טראמפ. ושם לא צריך לעלות תמונה, בטח יש לו ויז'ואל. הטראמפ מעולה, כל הכבוד על הטראמפ. עשיתי לאבא שלי שתי אופציות, תגידו לי אם אתם רואים, או שאני אעשה את זה על הצג. וואי, איזה יופי. איזה יופי. אני לא שיפצתי, זה נכון, אבל יצא לו, נראה לי, יצא ממש נחמד, בלי הרבה עבודה. מקסים ממש. זה ממש הוא. בטוח הוא יאהב את זה. כן, אני גם חושבת, בגלל זה אמרתי שנראה לי שימצא חן בעיניו, וזה פחות יפה, אבל גם יש לו קטע. זה סגנון אחר. כן, זה הג'ימיני, הוא פחות. כן, הג'ימיני פחות מדליק פה. כן, יצא נחמד, זהו. וואי, יפה. טוב שחשבת לעשות לאבא. זה ממש הוסיף פה לשיתוף, איזה יופי. יש עוד דברים שאתם רוצים להראות, לשתף? שנעבור למשחק שני שלנו, שיש לנו עוד משהו לשחק איתו. טוב, אני שיתפתי את הבת שלי יש לה תכף בת מצווה, אז אמרתי אולי וואו, היה להם משהו, אז וואי. נעשה הזמנה בסגנון הזה. זה קטע של נסיכה. נהדר. זה מקסים. איזה יופי. הנה, רגע, אתה יכול לעצור פה רגע כדי שנראה מה הפיצ'רים. אתם רואים שאפשר לעשות קומנט? הפסקת את השיתוף. אפשר לעשות קומנט, אתם רואים? אפשר לעשות כל מיני דברים, וגם describe your edits. אפשר לתאר... מה זה הקומנט? הקומנט זה הערות? כן, אפשר להגיד, אני רוצה פה בכותרת, כי אתה עומד על הכותרת. לשנות את זה לצבע, או טקסט לא בדיוק, או... אז יש פה אפשרות ממש ממש לדייק, ולשנות את הפונט אולי, אם אתה רוצה, או כל דבר. אז הוא יעשה... מעניין אותי מה העלית לו, כי פה זה לא קורות חיים, איזה נתונים העלית לו עליה? אתה כתבת עליה? אני כתבתי, לא נתתי לו, כתבתי, כן, סתם כל מיני דברים, וזה מה שהוא נתן, הוא לא מכיר אותה, כן, זה מהזה שלי, ועכשיו רשמתי לו קומנט להחליף את הכותרת לצבע כחול, ואז בוא נראה. עכשיו הוא עובד. כן, עכשיו הוא עובד. אבל זה בגדול, אמרתי לעצמי, אולי נעשה הזמנה ברוח הזה, אולי זה... וואו, זה רעיון! אהבתי! איזה יופי. מקסים. מישהו עוד רוצה לשתף? נהדר, אז תודה רבה.
אנחנו נעבור למורפינג. אז למורפינג אנחנו צריכים בעצם שני דברים. תמונת התחלה ותמונת סיום. כי אנחנו רוצים להגיע מנקודה לנקודה. בעצם כשאנחנו נותנים למכונה לבד לעשות את כל הדברים, אז אנחנו נקבל כל מיני תוצאות. גם זה אפשרי, אפשר להתחיל רק מתמונה אחת ולהגיד לו מה אני רוצה. אבל אם אני רוצה שהוא יהפוך משהו למשהו, נגיד בן אדם לאריה, או לא יודעת, כל מיני דברים שאתם מדמיינים, זה לגמרי אפשרי. אבל אתם צריכים לעבוד לפני, וכמו שעשינו עם הפוסטר, צריך להעלות לו איזשהו רפרנס. אז במקרה הקודם זה היה טקסט, תמונה ופרומפט. במקרה הזה זה תמונה של ההתחלה, תמונה של הסיום ופרומפט. ותוכנה אחרת לגמרי. קוראים לתוכנה הזאת קאפקאט. אני משתמשת בה המון כי אני עורכת סרטונים, ונורא נורא כיף לי לעבוד עם התוכנה הזאת, אבל יש לה גם חלקים שזה ממש AI. אני עובדת גם בחלקים שהם לא AI. קאפקאט זה תוכנה שעורכים איתה פודקאסטים וסרטונים, ואפשר לכתוב פרומפט ולקבל סרטון, ואפשר לכתוב פרומפט ולקבל תמונה, ויש לה המון המון סוגים של אנימציות. יופי של תוכנה, יש לה גם שימוש חינמי, אפשר ממש לעבוד איתה מאוד יפה גם בחינמי, וגם בתשלום. יש לי מודל בתשלום, ואני רוצה לשתף אתכם במשהו שאפשר לעשות גם בחינם, אבל זה מאוד מוגבל, זה סרטון קטן, עדיין אפשר לעשות משהו מדליק מאוד עם הדבר הזה, וזה מה שאנחנו נלמד היום. וזה נמצא בתוך הקובץ, יש בתוך הקובץ שני חוצצים כאלה, אתם תראו מצד שמאל, והחוצץ התחתון הוא בעצם החוצץ של הפעילות הזאת, החלק השני של המפגש הכיפי שלנו היום, ומה שאני מראה לכם ברגע זה, זה את התוצר, אחרי שאני יצרתי אותו באמצעות קאפקאט, ואני אסביר לכם מה עשיתי, אני אפתח קאפקאט ואני אראה לכם בדיוק מה עשיתי. אז רגע, בואו נראה שזה עולה לכם והשיתוף עובד. רואים? הקאפקאט גם יצר לי קול, אבל במקרה הזה אני חושבת שאת הקול אני אחליף, וכרגע אתם רואים שיתוף בתוך קנווה. קנווה היא תוכנה נהדרת אחרי שעשיתם סרטון אפילו בג'מיני, או בכל תוכנה אחרת עם בינה מלאכותית. אם אתם רוצים להוסיף לו כיתוב מדויק, לחבר אותו לעוד איזה משהו, להפוך אותו לסרטון יותר ארוך, ולמשל אני עשיתי סרטון ארוך עם כמה סרטונים קצרצרים שעשיתי במודל חינמי, ואז בעצם הרכבתי אותם בתוך קנווה. אז קנווה היא מצוינת, היא מוכרת, כולם יודעים לעבוד איתה, והיא מאוד מאוד טובה אחרי שיש לכם סרטוני AI, להמשיך לעבוד על זה ולעשות עיבוד. אז הנה יש לנו פה סרטון מורפי. ראיתם מה קרה? זה היה קצר. תעשי עוד פעם, לא ראינו את זה. זה 5 שניות. מה ההנחיה שנתתי? אתם יכולים כאילו לעשות reverse engineering עליה? אני אראה אותך. שברגע שהיא נוגעת, זה עוד פעם. מה ההנחיה? מה נראה לכם? ברגע שיש חיבור ביניהן, היא תהפוך מרובוט לאדם אמיתי, אנושי. כן, פשוט החלפתי ביניהם. הן מתחילות כשמצד שמאל זאת נערה ומצד ימין זאת רובוטית, ומסתיים הסרטון כשהן מתחלפות, שבצד ימין יש נערה ובצד השמאלי יש רובוטית. אז זה בעצם הסרטון, וככה רציתי שייווצר, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אז דבר ראשון אנחנו מתחילים בהעלאה של תמונה אחת, לפחות אחת, שהיא איזה תמונה שיש לכם במחשב, אתם יכולים להעלות אותה, שאתם רוצים לשנות אותה, זה יכול להיות תמונה שצילמתם, תמונה שיצרתם בבינה מלאכותית,
אז אני מאוד ממליצה סרטון מורפינג להתחיל מתמונה. אז לוקחים תמונה, ואז מבקשים מ-GPT או מג'מיני לשנות אותה, לשנות את התמונה, לתמונה הסופית של הסרטון. זאת אומרת, אתם צריכים לפחות 2 תמונות של הסרטון, אז הנה אנחנו נשתף פה את העבודה שלי בתוך GPT. אז הדבר הראשון שעשיתי זה את ההכנה הזאת של הסרטון. אז הנה אתם רואים שאני אפילו יצרתי יותר תמונות, אני יצרתי הרבה תמונות על אותו עיקרון, כשכל תמונה בעצם היא שינוי בדמויות, עד שהתמונה מימין מתחלפת עם התמונה משמאל. אז בעצם יצרתי כמה וכמה תמונות, כשזאת תמונת ההתחלה, וכשהורדתי אותה למחשב קראתי לה מספר 1, וכשעשיתי את התמונה הסופית, שסוף הסרטון מסתיים בתמונה הזאת, קראתי לה 6, כי עשיתי פה 6 תמונות, אבל למעשה זה לא משנה איזה שם אתם נותנים לתמונות שלכם, רק שיהיה להם שם. אז נגיד שיש לי 2 תמונות, זאת התמונה הסופית של הסרטון, וזאת התמונה הראשונה של הסרטון, זאת התמונה הראשונה. העיקר שאני יודעת מה התמונות, אני שומרת אותן אצלי במחשב, ואז אני עוברת לתוכנת קפקט, ששמתי לכם אותה בתוך הקובץ. אז בואו תראו את הקובץ עוד פעם. יש לו חוצץ כזה שני, והוא בעצם הסדנה השנייה, סרטון מורפוזה קראתי לו, ומדפדפים אליו בצד שמאל ומגיעים אל החלק הזה. כאן יש לכם קישור ישיר לקפקט, אז אתם פשוט פותחים את הקישור ונרשמים כרגיל. אני נרשמת עם גוגל, זה הכי נוח בעולם, אז פשוט נרשמים ליישום הזה, לוחצים ונרשמים, ומכינים את 2 התמונות. אז זה לוקח רגע, אנחנו לוקחים תמונה ומכינים עוד תמונה, או מעלים 2 תמונות שיש לכם, אז פשוט צריך להכין תיקייה עם 2 תמונות שאתם יודעים איפה הן. והנה יש לכם פה את כל השלבים. הדבר הראשון שעושים, כשנכנסים לקפקט, זה בוחרים בווידאו סטודיו. אז אני אכנס יחד איתכם כרגע לקפקט, ואני אראה לכם איפה כל הכפתורים נמצאים, זה מאוד מאוד פשוט. אז רגע, המסך עולה, זה קפקט. אני הורדתי קפקט למחשב שלי, זה יותר נוח לי לעבוד במחשב, אבל אפשר בהחלט לעשות את זה גם בווב. אז אתם נרשמים, השם שלכם נמצא פה, ואתם רואים שאתם רשומים לתוך הקפקט, ויש לכם איזשהו בנק של טוקנים לשימוש. וכשיוצרים סרטון רגיל, נגיד מתמונות שלכם עם מעברים, כמו שעושים נגיד במצגת, זה דורש מעט מאוד טוקנים. אבל ברגע שאתם עושים משהו עם AI, זה המון טוקנים, אז זה יכול להיות שהוא מאוד יגביל אתכם, כי זה מודל חינם, כי אתם משתמשים בחינם, וגם אצלי, שאני מבזבזת, אני משתדלת לא לבזבז הרבה. אז כל מה שעשיתי, כמו שאתם רואים, נתתי שם לתמונות, אבל כשאנחנו נכנסים לקפקט, מאוד חשוב שתלחצו על הכפתור הזה, אתם רואים משמאל כתוב וידאו סטודיו. וידאו סטודיו זה בעצם אזור בתוך קפקט, ששם אפשר ליצור באופן אוטומטי סרטונים. אז מאוד מאוד חשוב להיכנס לוידאו סטודיו, והראיתי לכם, יש לכם כזה צילום מסך בתוך הקובץ שנתתי לכם עם ההוראות, ואתם פשוט נכנסים לוידאו סטודיו. ברגע שנכנסתם, זה מופיע לכם פה, זה כמו צ'אט רגיל. אתם לוחצים על הפלוס כרגיל, ועושים אפלוד מתוך המכשיר שלכם. אמרתי לכם, כדאי לשמור מראש את התמונות, ולדעת איפה הם. אז העליתי 2 תמונות, הראיתי לכם אותם לפני רגע, ומה שנשאר לנו לעשות, זה לכתוב את מה שקורה בסרטון, פשוט לתאר את זה בעברית, במילים בעברית. אם אתם רוצים להיעזר במכונה שתעשה לכם את כל זה, אז אפשר להיכנס לצ'אט ולהגיד לו, תכתוב לי הוראות איך לעשות סרטון
מורפינג, הדמות הזאת הופכת לזאת, תסבירו לו הכל והוא ייתן לכם. ופה בעצם אני רושמת בתמונה מספר 1, יש 2 דמויות, ממש אני ממש כותבת לו כל דבר, של נערה ורובוטית. אני רוצה שבסרטון הרובוטית תהפוך לנערה והנערה לרובוטית. בתמונה השנייה יש את סצנת הסיום של הסרטון, בו הנערה הפכה כבר לרובוטית והרובוטית לנערה. בעצם זה מה שרציתי, אני כותבת לו את זה, ועכשיו יש לי פה כל מיני עזרים שאני יכולה להיעזר פה. יש לנו פה את הכפתור הקטן הזה אוטו, ואני מבקשת וידאו. ברגע שביקשתי וידאו, שימו לב שנוספו לי פה כל מיני דברים, אתם רואים? נוסף לי בתפריט עוד כל מיני דברים. למשל, הוא אומר לי, באיזה תכונה את רוצה? בסי-דאנס, שהוא מצוין, או באחר. אז אני רוצה סי-דאנס, כי שמעתי עליו דברים טובים. אני רוצה שזה יהיה אוטומטי, או משהו אחר. אני רוצה 5 שניות, או משהו אחר, אני יכולה יותר שניות. ובאיזה רזולוציה, הוא שואל אותי. ופה בסטנדרט, הוא אומר לי, אני רוצה שהמכונה תעשה את כל העבודה, כמו שאני לוקחת מצלמה ועושה על אוטומט, אז הוא כבר יודע את האור, את הזוויות, הוא יודע הכל, לסדר לי את הצמצם והכל, או שאני רוצה דירקטור. דירקטור זה לאנשים שיש להם ממש הוראות בימוי, אז הם יסבירו את האור וצל, והם יסבירו את זוויות הצילום, והם יסבירו את הבאות, והם יסבירו מלא מלא דברים. אז אם אני לא רוצה להסתבך עם כל זה, ואמרנו אנחנו עושים משהו בקליק, אז אנחנו לא נוגעים בזה, משאירים את זה סטנדרט. כל מה שנותר לעשות זה ללחוץ על החץ, והסרטון נוצר. תוך כמה שניות יהיה לכם סרטון. זה כזה פשוט. אז אני מזמינה אתכם עכשיו לנסות בעצמכם. החלק הקשה, שוב פעם, זה להכין את התמונות מראש. רגע, את שולחת לנו את הדף הסבר הזה עם הקישור והכל? כן, כן, זה אותו דף של הסדנת קיץ. פשוט זה ההמשך שלו, כמו לשונית נוספת, ושם יש את כל הדבר. אז זה הכל על אותו דף, עם 2 חוצצים. אז אתם יכולים להעתיק משם את הקישור לקאפקאט, צריך להירשם לקאפקאט, וצריך להביא 2 תמונות. אפשר גם אחת. אם ההסבר שלכם למה קורה לדמות, או למה שקורה בצילום, הוא ברור, אז אפשר גם תמונה אחת, לא חייבים 2. אפשר גם בלי תמונה בכלל, אבל אז בכלל אתם הולכים למחוזות שה-AI גם ימציא את התמונה. אני לא ממליצה על זה, אבל לבחירתכם. מה שנקרא, מה שיוצא אני מרוצה. שזה גם כן שיטה. אפי, אני רואה את ה+1 שלכם. זה כיף לך, יאללה. הבת שלי הגיעה עכשיו עם הגוזלית. וואי. אז זה באמת כיף. כיף לך. עד לפה רואים את המתיקות. טוב, אני לא אציק לכם הרבה, אני סתם יישב לי. אפשר שאלה רגע? כדאי לפתוח בצ'אט שיחה חדשה, נכון? לא בהמשך לשיחה הקודמת שיצרה לי את הדמות. אפשר, כן. למרות שאם לא הצקת לו יותר מדי, הוא יהיה בסדר. אוקיי. איך קוראים לה? קוראים לה אלמה, והיא בת 3 חודשים. זה כיף. כן. אני מחכה לראות את הסרטונים שלכם.
תודה, ענת, איזה כיף. הוא אומר לי שנדרשים לי נקודות. אוי, עשית הוא לא 5 מאפשר. שניות? איך? עשית הכי מעט, 5 שניות? לא רשמתי, לא ראיתי את האפשרות הזאת, שנייה אחת, בוא נראה. נתתי לו, נראה לי אוטומטי שיעשה, הוא לא נתן לי, הוא נתן לי רק את הגודל, 16:9 בחרתי. האמת שלא ראיתי. תראה לי מסך. שנייה אחת. ועבדת לפני כן בקפקט? לא. לא עבדתי לפניכם, זה פעם שלא. העליתי לו 4 תמונות, עכשיו אמרתי ממש קצר, אמרתי בוא נראה מה הוא ייתן, לעצור לי סרטון. אז תפחית את זה ל2, גם לי הוא עשה בעיות עם 4, בגלל זה ביקשתי 2. אז שנייה אחת, איך אני עורך את זה? הוא כבר עומד לך את זה על 0, את הטוקנים שלך. הוא יצר לך כבר משהו? הוא לא עשה כלום? הוא יצר, אבל אז הוא לא נתן לי אותו. הוא יצר, ואז הנה, רשמתי לו אשר, הוא 0 התחיל... נקודות זכות. מתי אתה יכול עוד פעם לגשת? שדרג. כן, הוא אומר לי שדרג. הנה, את רואה, זה הפירוט. כאילו, במודל החינמי הוא לא מאפשר כל כך הרבה עניינים. כאילו, 4 תמונות זה הרבה. אז צריך לתת 2, עכשיו, אז איך, אני יכול לחזור לזה? טוב, אני אעשה העתק, או שאני אעשה מחדש? יכול להיות שאתה יכול לחזור לזה נגיד בעוד כמה ימים, ואז הוא ייתן לך. הבנתי. יצירת פריט אחד תצרוך 80 נקודות, הוא כותב לך. עכשיו בואי ננסה לחזור, אני אצא שנייה ואני אחזור לראשי, הנה עכשיו בראשי. תנסה להירשם עם חשבון מייל אחר. לא, יכול להיות שהוא יאפשר לי את זה, עכשיו אני אנסה למחוק, שנייה אחת, אני אנסה למחוק עכשיו. בדרך כלל זה מתחדש, אבל מודל חינמי הם לא נותנים הרבה נקודות. אוקיי, אני אעשה 2 תמונות.
בוא נראה מה ייתן משהו. אתה משלם ל-GPT? כן. אז לא, תנסה אותו דבר לא, לא, ב-GPT, GPT גם יכול לא, לעשות. לא, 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 אני משלם לג'מיני. לג'מיני, אז תנסה בג'מיני. אותו דבר תנסה בג'מיני. אותו דבר בג'מיני? כן, כן. אבל תנסה שם לא יש הרבה תווית. תמונות. תנסה לא הרבה תמונות. שם, כן. ממני הוא ביקש טוקנים, אין לי נקודות. וכמה תמונות העלית לו? 2? 3. אולי אני אנסה פחות. אני ניסיתי עם 6 ולא הצליח לי, אבל עם 2 ממש בקלות. כן. אני עשיתי לו עכשיו עוד פעם, בוא נראה מה הוא ייתן לי. עם 2 תמונות. ואני אנסה גם בג'מיני. הוא לא רוצה שתגידי לו את הדרך להגיע מהראשון לשני. אני חושבת שהדבר הטוב ביותר לעשות זה לעשות סרטונים קצרים, לעשות את זה נורא פשוט, ולחבר, רעיונית, לחבר את זה בקנווה. אני מצאתי שזה השיטות הטובות ביותר, הן הפשוטות ביותר. כרגע. וגם אם אתה משתמש בחינם, כמובן. שאתה משלם על זה משהו אחר. אבל עכשיו אתם יודעים איך עושים, אז זה לא משנה באיזה כלי תעשו, אתם מבינים את העקרונות וזה מה אני שחשוב. עושה לו מטמורפוזה? מטמורפוזה, מורפוזה. אוקיי, מורפוזה. תנסו משהו פשוט כדי רק להרגיש איך זה עובד, ואתם יכולים לנסות את זה בכמה מודלים כדי לראות איזה מודל נותן לכם את התוצר הטוב עבורכם לאותו פרויקט. וזהו, ואתם יכולים להתחיל להיכנס לעולם הסרטונים. בוא נראה. אני מנסה רק ככה לראות אם זה בג'מיני עובד לי, כי אני משלם לג'מיני. אני מסתדר עם זה. לכולם יש ג'מיני של המשרד גם, לא? אני חושבת שהוא גם כן עושה קצת סרטים. ניסיתם בג'מיני של המשרד? כן. את יכולה להגיד לי איפה הוא מציין את הזמני, את הזמן, כי אני לא... אולי, הנה בעצם. זה כתוב 5. duration? כן, duration. אוקיי, אז לעשות 5. 8, 10. כן, כן. שם. טוב, בוא נראה עכשיו אם הוא ייתן. עשיתי 5. לא, אותו דבר הוא רושם. לא. הוא כבר נתתי לו בזבז 2. לך משהו, לא יודעת מה היה, הוא בזבז משהו, ואז זהו. יכול להיות. תצטרך לחזור עוד כמה ימים, בדרך כלל זה מתחדש. אבל קצת, אם לא משנה. בינתיים אני מנסה בג'מיני, בוא נראה מה הוא ייתן. תנסה, כן, אני גם מנסה רק בשביל לראות. כי יש לו מודל וידאו ממש ממש חזק. שרציתי להכיר לכם את קפקט. הוידאו שלו זה ויד, זה לא? זה הויד? למה? בתוך השיחה אתה יכול לבקש. פשוט. אתה יכול בג'מיני פשוט, כשאתה לוחץ, כן, זה מה שעשיתי. אז יש יש וידאו. אז הוא יודע שהוא צריך להפעיל את המודל של הוידאו. גם הוא מאוד חזק. למישהו יצא משהו? אתם רוצים להראות? לא יצא? נראה לי הצלחנו יותר עם הקריקטורות בהתחלה. אבל אתם יודעים את העיקרון עכשיו. זה מה שחשוב. אז אם תצליחו משהו לעשות, אז מוזמנים לשתף אותנו בקבוצה, ואם מישהו עוד רוצה להגיד משהו לסיום, אז נשמח לשמוע.
וכמובן שאנחנו כל הזמן בקבוצה, ונשמח לשמוע שאלות, בקשות ודברים, ונענה לכם. תודה רבה. תודה רבה, לימור. תודה בשמחה. רבה, מפגש מקסים, תודה. תודה ביי. רבה. ביי, קיץ מהנה. קיץ שמח שיהיה לכם. ביי ביי. ושקט. ביי.